עכשיו הדממה תחשוף שיניים זבות שתיקה ויין אדום. אישה עם נשמה עברה היום ברחוב, היו לה עיניים ולב. היא הייתה מבוגרת והיה חמסין. ישבנו בצל, קראנו שירה גרועה מאנתולוגיה של משוררים צעירים. ישבנו על קוצים, ירוקים, הרמנו את המבט לעברה. זה היה מבט קצר, היא נזקקה ליותר. הייתה לה נשמה גדולה מדי בשביל העולם הזה. אנשים עם נשמות אדירות כמו שלה, כאלה שנעצרים בפליאה באמצע הרחוב ומשתפים זרים בהשתאותם, הם בדרך כלל בודדים. והיא נעצרה לידינו, וחייכה חיוך ענקי שלא הצלחנו להשיב. אם היינו קמים ומחבקים אותה, זה לא היה מספיק. אז הורדנו עינינו חזרה אל הקוצים, שתינו מים ושתקנו.